שלום עליכם אחי ורעי, מתחילים ספר במדבר בזמן מאוד מיוחד, מתקרבים לחג השבועות, עומדים לקבל תורה, ימים של הכנה לקבלת תורה. הכל מתחיל כמובן בראש חודש, ויחן שם ישראל כנגד ההר, כאיש אחד, בלב אחד. ככה הכל מתחיל, ממשיך דרך הידיעה של ממלכת כהנים וגוי קדוש, ודרך הפרישות, שלושה ימי פרישות, בכדי להיות נכונים לטהרה הגדולה. ספר במדבר הוא ספר מאוד, מאוד מיוחד, ספר הפקודים קוראים לו חז"ל, משום חיבתן מנען, זה המניע, הוא סופר אותנו כאדם שיש לו כמה יהלומים בכיס, וכל פעם סופר לראות שיש לו את היהלומים שלו, שלא נאבד לו שום דבר. ככה הקדוש ברוך הוא עם עמו ישראל, זה ככה נקרא, ספר הדרך קורא לו הרב ציודה זצ"ל, הדרך, הדרך ממצרים לירושלים, שאנחנו מפרטים את זה יותר, את הכללים של הדרך, נדבר על אחד הכללים, והמהר"ל מפראג קורא לו ספר ההנהגה. יש הנהגה, יש הנהגה מיוחדת, יש הנהגה ויש מנהיגות שמתגלה בתוך הספר הזה. ספר הדרך וספר ההנהגה, בשני הדברים האלה אנחנו רואים את הכלל הגדול של המיוחדות של עם ישראל. משכן בלב, שם הסדר העבודה, סדר מדוקדק, כל ספר ויקרא ראינו את הסדר של בית של המשכן, עבודת הכהנים, ועכשיו, בפרשה הזאת זה סדר התנועה, סדר החנייה, הכל מסודר, אין בלגן בעם הזה, הכל מאורגן, הכל מסודר, כי שכינה שורה במקומות שבהם יש סדר, בהם הכל עובד, עובד לפי הדגלים היפים שנמצאים, כל אחד יודע את תכונתו, יודע את גווניו, מוציא את תכונתו מן הכוח אל הפועל. והביטוי הוא איש על דגלו באותות לבית אבותם. אומות העולם באים ואומרים, וואו, בואו תהיו איתנו, כמו שקורה היום, בואו תהיו איתנו, בואו תהיו חלק ממנו, בואו נעשה משפחת עמים גדולה, מי צריך למדינות, בואו נחשב, ואנחנו אומרים לא. אנחנו נהיה מדינת ישראל עם אופי יהודי, עם אופי מיוחד, אנחנו כאילו נראה קצת לבדד, אבל זה מה שיגרום לזה שאנחנו באמת נאיר את פני השמיים בצד בגוונים הנפלאים, ואנחנו רואים את זה היום, וזה רק תחילת הדרך. אנחנו רואים את זה היום, איך שמי העולם מוארים בגוונים השונים שלנו כאומה, מדהים. ויש גם מנהיגים. יש בספר הזה מנהיגים, יש בספר הזה את משה ואהרון, שבמסירות נפש מוסרים את נפשם על העם הזה, לבעליות, במורדות, בתקוות, יש את פנחס בן אלעזר, היא נותנת בריתי שלום, יש את יהושע וכלב, שמגלים מנהיגות שאין כדוגמתה, כשהמרגלים מגלים מורך לב ופחד וגורם לעם לבכות, הלא נעלה כי יכולנו חלה, הם באים ואומרים, ויעש את העם למשה, מדברים בשפה אחרת, ברור שזה, וגם את הנהגת קורח. כל העדה כולם קדושים, ובתוכה משה, והכל זה ברורים וברורים וברורים ברור, מנהיגות זה מנהיגות, וזה קשה. ראש לכל המנהיגים, וזה הדגל שהולך בראש, זה יהודה. יהודה, אתה יודוך אחיך, אותו יהודה שהודה, הודה במפלתו עם תמר, ואמר, צדקה ממני, אותו יהודה שאומר, אנוכי אהבנו מידי תבקשנו על אחיו בנימין, כל הימים הוא מתחייב, לעולם לעולם אני אחראי לבנימין, רואים את זה, רואים את זה בעצם, בעצם מרדכי ואסתר. אותו יהודה הוא מוביל, הוא יוביל במלכות, הוא יוביל במנהיגות, הוא יוביל את המחנה, ממנו יצאו מלכים, הכל יוצא, כל ההובלה יוצאת ממנו. והדגל שלו הוא דגל מאוד מאוד מיוחד. הדגל הזה הוא דגל של אומה שמדברת בשפה מאוד מאוד מיוחדת. תכלת. תכלת דומה לרקיע, דומה לכיסא הכבוד. יהודה, המקום שממנו הוא מדבר,
זה להרבה מאוד גובה, חלט, מקיע, כיסא כבוד, משם מסתכלים. כשמשם מסתכלים על המציאות, אז אפשר גם להיות גיבור כערי, גור אריה יהודה. שיהיה לכולנו ברכה.